במקום להיות אדם שקיים, כי הוא קיים וצריך איכשהו להסתדר, כיוון שאני כבר קיים, אז בואו נעשה לעצמנו אוטו, בואו נכין מטוס, בואו נכין רפואה, בשביל מה? אני לא יודע, אבל אני קיים, צריך להגן על החיים. אני אומר לעצמי, אני לא יכול להיות שמח בזהות שלי אם אני לא מבין למה אני קיים. הזהות שלי חייבת לכלול את הטעם לקיום. אתה שואל, מי אני? אני יציר כפיו. זאת אומרת, יש לקדוש ברוך הוא עסק איתי. אני אדם אלוקי. זה זהותי. ברגע שאתה מאבד את היכולת לומר את זה, חתכת את הקומה שלך לחצי, אם לא פחות מזה. זאת אומרת, אתה יכול להיות אדם טוב, מנומס, תורם לחברה, אבל כל המשמעות האלוקית שלך, הנצחית שלך, עובדת לך. איך אתה יכול להיות שמח? אני אגיד לך עוד דבר. למה שונאים דתיים, אתה יודע? הדתיים, האמיתיים, הם הורסי העושר הכי גדולים. אתה יודע למה? הדתיים הם מחריבי העושר. בא אדם, מבסוט מהחיים. יש לו מאסטר שף, הוא מתעסק באוכל שלו, מתעסק באסתטיקה של החיים, ביופי של החיים. והוא מבסוט, באמת טוב לו, נחמד לו. באים הדתיים המצבנים האלה עם הזקן והפאות וכל הדברים האלה לראש. ואומרים לו, לא, אם אתה לא מסביר מה אלוקים רוצה ממך, כל זה לא שווה. והוא יודע בתוך תוכו שזו האמת. הוא לא יכול יותר להכחיש. כלומר, אם הוא ניסה לייצר לעצמו תמונת עולם של עושר קטן, סגור, מנותק מההקשר הכולל, בא אדם הדתי ודוקר לו את הבועה הזאת. עוד פעם ועוד פעם הוא דוקר לו את הבועה הזאת. הוא אומר, לחיות בלי ילדים, סבבה לגמרי. זה עושר גדול. ואז הוא רואה את האימא הזאת עם 10 ילדים, וכולם חיוך מאוזן לאוזן, והוא לא מבין, היא עובדת כמו חמור, יש לה, הבית שלה זה מכבסה ומאפיית פיתות והיא צריכה מחלבה ולול ביצים רק להכין את הבית שלה, כן? והיא שמחה. זה דוקר אותו במקום מאוד מאוד עמוק, כי הוא מבין שהוא לא, הזהות שלו לא נותנת מענה לשאלות הגדולות של החיים, ולכן זה משגע אותו מבפנים.